עכשיו אנחנו נעשה החלפת שמן גיר לג'וימקס. בגדול בשביל להחליף את השמן צריך לפתוח שתי ברגים. אחד נמצא פה, זה בורג ההורקה, ואת הבורג הזה שדרכו ממלאים שמן. לאחר שהשמן הפסיק לנזול ולפני שמתחילים למלות שמן חדש, מבריגים את הבורג התחתון למקומו, מתעסקים בעזרת הבוקסה בעדינות בשביל לא לשבור את ההברגה. מומלץ להוסיף שמן בכמות שכתובה בספרי הרכב ולא יותר מדי. בעזרת המדידים של המזרק ניתן למדוד את כמות השמן שאתם מכניסים. בקטנוע הזה מומלץ להכניס 180 סיסי של שמן באופן כזה. ולאחר מכן פשוט להבריג את הבורג למקומו ולחזק בעזרת הבוקס, עוד פעם בעדינות, בזהירות בשביל לא לשבור את ההברגה. לאחר מכן מנקים את האזורים טיפה עם מטלית על מנת להוריד את השאריות של השמן שמלכלכים את הקטנוע, ובודקים שאין דליפות, וזהו זה.